שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אנחנו בתוכנית האקטואליה שלנו, והיום עורך מיוחד לנו אליהו יוסיאן. אליהו יוסיאן עלה ארצה, מאיפה? מאיראן. בגיל 23, זה לא גיל צעיר, אבל נאמר בערך לפני 20 שנים, הספיק להיות שנים ב-8200, היה בחבורת 8200 שזכתה בפרס ישראל, כן, הוא היה אותה דבוקה שקיבלה פרס ישראל, הוא סירב לומר לי על מה הם קיבלו, ועד היום אנחנו איננו יודעים, אבל כך נהוג. מה עוד? כיום הוא חוקר איראן, את איראן, בכמה מוסדות, וביניהם המכון למחקרי ביטחון לאומי. כבר היו פה כמה וכמה נציגים נכבדים של המכון, ועכשיו יצאנו לדרכנו. אני רוצה לבדוק איתך שני תחומים פנים איראנים, ומצידי תעשה השוואה אלינו, זה יכול להיות נחמד. אני רוצה לבדוק את מעמד האישה האיראנית, שאני אף פעם לא יודע אם מעמדה הוא הרבה יותר טוב ממה שמצטער. אמנם כל מיני בגדים ולבוש והחיג'אב וכל הדברים האלה, אבל מצד שני נראה לי שנשים שם הן די חזקות, אני טועה. זה נושא אחד, יש לי עוד נושא פנימי. תפיסת עולם של אישה איראנית הן די חזקות. במובן התרבותי. לצורך הדוגמה, אין זכר ונקבה בטקטוק הפורסית. אין זכר ונקבה? נכון. וואלה. או לצורך הדוגמה, במובן העברית, אם אני אומר דקדוקי, אם יש 9 גברים ואישה אחת, אתה אומר הם. ואם יש 9 נשים וגבר אחד, אתה אומר הם, כי אמרת שאין הבדל. לא, בעברית. אם יש 9 נשים... הם והם, ברור לגמרי. לא, לא, אם יש גבר אחד, אתה גם אומר הם. זאת אומרת, הם. זאת אומרת, בשפה עברית, מכיוון שהיא שפה שמית, גבר אחד שומר את המאזן של 9 נשים. כי זה שפה שמית, מזרח תיכונית. כך גדלנו, נכון. ובפורסית אין דבר כזה. לכן התפיסה התרבותית עד לפני 1400 שנה, היה המון כוח לנשים. נשים היו מלכות, מלכה, לא אשתו של מלך, אלא מלך. היו נשים, מלך. באמת? כן. אז תפיסת העולם האיראנית המקורית, יש המון כוח. בוא, אני רוצה... מאז שאסלאם נכנס לאיראן, הייתה אסלאם הסוני הערבי, ולפני 400 שנה שהחליפו, 500 שנה בערך, שהמירו את דתם לאסלאם השיעי עם המון סיבות, אז מעמד האישה טיפה נפגע בעקבות אסלאם. מה שכן, בעקבות אסלאם מעמד אישה נפגע, אבל בהשוואה למדינות מוסלמיות עדיין מעמד האישה הוא מצוין. לצורך הדוגמה, אחרי רפובליקה האסלאמית, עליית הרפובליקה האסלאמית לשלטון הנוכחית, היום למרות כל האתגרים יש 700 נשים שופטות במערכת המשפט. ואין דבר דומה לזה בסעודיה, נכון? בכלל הסעודים נלחמו לתת אישור נהיגה לנשים. נכון, אני יודע את זה. זה החלק הטוב. וגם לא אצל, גם לא באמירויות, אין נשים שופטות, נכון? אין. עכשיו זה החלק הטוב. רגע, רק ממך ללמוד עוד משהו, במצרים יש? כן. אבל זה בגלל ה-20% הסונים, הסונים והקופטים גם בטח. כן, החילוניים ששולטים. אוקיי. עכשיו, זה החלק הטוב. החלק הרע שנשים השופטות לא יכולות לשפוט בכל תחום. זאת אומרת, לא בפשע, ברצח וכולי, מסיבות דתיות. עכשיו, המתח שאתה שומע בהפגנות, הנשים האלה באות ולהגיד, אם אני שופטת, למה אני לא ראויה לשפוט על זירת רצח, תיק פלילי. הן לא נלחמות על למה אני לא יכולה להיות שופטת, אלא על כל התחומים אני רוצה לשפוט. עוד דוגמה, היום באיראן 55% מסטודנטים הן בנות. עוד 55. אני לא מגיב כי אני בהלם. אגב, זה אחוז בארץ. זה אחוז בארץ. זאת אומרת... 55% מהסטודנטים זה נשים. נכון מאוד. עכשיו התפעלתי, נכון? נכון. עכשיו, יש יחידות קרביות באיראן. נשים קרביות באיראן. זה החלק הטוב. החלק הלא טוב שהאיראנים באים ואומרים, עצם העובדה שאת אישה, את לא תהי בחזית.
נכון שאת טוב, כללית. טוב, זה גם בארץ אז, כמעט. משהו כן. בעבר, גם היום בעצם ממש לוחמות בחזית, עוד לא היה. נכון. יש נשים קרביות, אבל נכון. עוד לא ראיתי אותם. בשתי סיבות. אחד, כי בשבילנו, בתפיסת העולם הרפובליקה האסלאמית, יש קדושת הקמת משפחה. ברגע שאני שולח אותך לחזית, אז ככל הנראה, גיל הנישואין שלך עולה, ו... ומי יודע מה קורה בדרך. נכון. פעם ראשונה, פעם שנייה, אני לא רוצה בשום פנים ואופן שאת טיפלי בשבי. שזה גם, זה גם הסנטימנט שלנו. נכון. בדיוק אותו הדבר. נכון. אז המעמד של אישה בהשוואה לעולם המוסלמית, זה מצוין. המעמד של אישה בהשוואה לעולם המערבית נטו, לא מי יודע מה. לא מי יודע מה. המעמד של אישה בהשוואה למדינת ישראל, תלוי בהשקפת עולם של ישראלי. כי אם אני מספר לו את כל הסיפור הזה לכיפה סרוגה של חרדל, הוא יבוא יגיד זה מצוין. אם אני מספר את זה למרץ, יבוא יגיד זה שנת אור רחוק ממה שאני רוצה. אז סרגל הערכים של אותו בן אדם קובע איפה זה עומד מעמד האישה. גבירותיי ורבותיי, תודה שהייתם איתנו. אני מקווה שגם נהניתם, אני מאוד נהניתי, ואני גם מקווה שלמדתם הרבה. היה הרבה מה ללמוד בעיניי על כל פנים מאליהו יוסיאן. אני מודה שוב לאליהו, אני מקווה שאת תחזור אלינו. בסדר, אפשר לעשות לך עסקה, בשמחה אפילו. טוב, תודה רבה לכם, שלום, ביי ביי ולהתראות.